דגל ישראל, כתבה ריקי זקן. כחול ולבן נפגשו היום בגן. כחול צייר שני קווים ארוכים, ובאמצע שני משולשים. משולשים מחוברים. שני משולשים יוצרים מגן דוד. כחול ולבן נפגשו היום בגן וציירו דגל מושלם. מנפנף לו הדגל בעל שני הצבעים. רק כחול ולבן, ובאמצע מגן דוד. כחול ולבן בגן ובחלונות הבתים. כחול ולבן לבשתי גם אני. ושיר כחול לבן נשיר היום בגן. שיר לדגל, שיר לישראל.